לפתור שאלה בטריגונומטריה, 5 יחידות, שאלון 5, 8, 1, שאלה שיכולה להיות במתכונת. טוב, בואו נתחיל. במשולש ABC, הקטע BD חוצה את ה... חוצה, הוא חוצה זווית. הקטע BD חוצה זווית, כלומר זווית B1 שווה לזווית B2. נסמן זווית ABD, נסמן אותה באלפא. טוב, אם מסמנים את זו באלפא, אז גם זו אלפא כי היא שווה לה. ואת זווית BAD ב-BAD, בבטא. ועכשיו אומרים לנו להביע באמצעות אלפא ובטא את היחס בין BC ל-AB. הבא באמצעות אלפא ובטא את היחס בין BC ל-AB. קודם כל אנחנו נמלא, נשלים זוויות. בסדר? נשלים זוויות. תראו, אני אסתכל למשולש ABC למשל, יש לנו שתי אלפא ובטא. אז הזווית השלישית תהיה 180. זה הולך ככה, 180, נכון? פחות שתי אלפא. פחות בטא. אבל אני לא רוצה שנכתוב את זה ככה, נכתוב את זה, נוציא מינוס גורם שותף, ואז נכתוב את זה ככה. 180 מינוס שתי אלפא ועוד בטא. תכף נראה למה, תמיד לכתוב את זה בצורה הזו, לא לעשות מינוס אלפא, מינוס בטא, אלא מינוס אלפא ועוד בטא. מינוס, סוגריים, שתי אלפא ועוד בטא. אוקיי, אני ממשיך. זו אלפא, זו בטא, אז זו 180, כמו שאמרנו קודם, מינוס אלפא מינוס בטא, אז זה מינוס אלפא מינוס בטא, 180 מינוס אלפא ועוד בטא, בסוגריים. זו צמודה לה, אז היא צריכה להשלים עם 180, אז היא צריכה להיות אלפא ועוד בטא. 180 מינוס אלפא ועוד בטא, ועוד אלפא ועוד בטא, זה 180. השלמנו את הזוויות, ועכשיו תראו, שהם אומרים לנו יחס, אז אנחנו נסמן משהו ב-X, וננסה לבטא גם את זה וגם את זה באמצעות אותו x. מה שיקרה, בגלל שזה חלקי זה, ה-x יצטמצם, וכך נקבל יחס רק עם מה שביקשו, עם אלפא ובטא. אז למשל, אני מחפש משהו שאפשר לבטא בעזרתו גם את bc וגם את ab. אם אני אסתכל למשל, bd. אם אני אסמן אותו ב-x, אני יכול לבטא את ab באמצעות bd, דרך המשולש הזה. להביע אותו. ובאמצעות BD גם להביע את BC באמצעות המשולש הזה. אבל יש משהו שיקל עלינו, יקצר את הדרך, דווקא נסמן את AB ב-X. ובואו נעשה במשולש הגדול משפט הסינוסים, במשולש ABC משפט הסינוסים, בעזרתו נבטא את BC. BC חלקי סינוס בטא, אנחנו במשולש ABC, BC חלקי סינוס בטא, שווה ל-X, חלקי סינוס הזווית הזו, x חלקי סינוס 180 מינוס שתי אלפא ועוד בטא. את זו לא נשאיר ככה, ואני מזכיר לכם את הזהות הפשוטה, סינוס 180 פחות אלפא זה סינוס אלפא. אבל לזכור שזה לא מתכוון רק לאלפא, אלא זה בכלל סינוס 180 פחות ביטוי שווה לסינוס הביטוי. הנה זה מה שיש לנו. סינוס 180 פחות ביטוי, זה שווה לסינוס הביטוי. סינוס 180 פחות שתי אלפא ועוד בטא, זה בעצם סינוס שתי אלפא ועוד בטא. זה. סינוס שתי אלפא ועוד בטא. אוקיי, אנחנו רוצים להביע את BC, זוכרים? יש שבר שווה לשבר. רוצים את זה? תמיד כפל באלכסון. זה כפול זה חלקי זה. BC שווה X כפול סינוס בטא. חלקי סינוס שתי אלפא ועוד בטא. עכשיו בואו נביע את היחס BC חלקי AB, אז BC חלקי AB שווה, זה BC חלקי AB, AB זה X, הנה זה פשוט. לפי כלל האוזן, כן אם אני אוסיף פה אחד, זה עולה לפה והאחד עולה לפה, אז קיבלנו שהיחס הזה BC חלקי AB שווה ל-X סינוס בטא, חלקי ה-x עולה לפה, x סינוס שתי אלפא ועוד בטא. x ו-x מצטמצמים, וקיבלנו את היחס bc ל-ab רק עם אלפא ובטא. זו המשמעות של להביע באמצעות אלפא ובטא את היחס הזה. סעיף ב' כתוב, נתון אלפא שווה 30, הנה רשמתי את זה קודם,
אלפא שווה 30, ו-BC שווה 2AB. מיצו את בטא. מה זה אומר ש-BC שווה 2AB? אם אני מחלק ב-AB, אז זה יוצא פה BC חלקי AB, שווה ל, גם זה מצטמצם, חלקי AB, ונשאר 2, שווה ל-2. מי זה BC חלקי AB? זה היחס שמצאנו קודם, BC חלקי AB זה זה. אז אם היחס BC חלקי AB שווה ל-2, אז אתה שווה ל-2, נרשום 2 חלקי 1. קיבלנו פה משוואה. עכשיו בואו נראה איך מטפלים בדבר כזה. דבר כזה, קודם כל, אני נתתי לכם כמעט בכל השיעורים, כל התרגילים, רשימה לדעתי שאולי 5 זהויות פשוטות שצריך להכיר אותם כדי להתמודד עם טריגונומטריה במישור. אחת מהן זה הייתה ה-180 מינוס אלפא, או אחרת זה סינוס 90 מינוס אלפא, זה קוסינוס אלפא, דברים מאוד פשוטים, אלמנטריים, זה צריך להכיר. עכשיו, אם אני מכיר את ה-5-6 זהויות, משהו כזה, ואני מגיע למצב כזה, אני מכיר את הזהויות, אני יודע שאף אחד מהן לא יכולה לעזור לי. ואמרנו את הכלל, אם אני מגיע למצב שבאמת אף אחד מהן לא יכולה לעזור לי, זה הרגע ללכת לדף הנוסחאות של 5 יחידות, ושם בטריגונומטריה יש איזה 6 נוסחאות, אפילו 3, אבל עם אחיות, אז ביחד זה 6. ושם יש התייחסות לזה. יש את הזהות הזו, סינוס, אלפא ועוד בטא, שווה, זה מתפרק לסינוס אלפא, כפול קוסינוס בטא, ועוד, אם יש פה ועוד, אז זה יהיה, קוסינוס אלפא, כפול סינוס בטא. יש את הזהות הזו. מה הזהות הזו אומרת? אם יש לך סינוס של זווית ועוד זווית, תפרק את זה לסינוס הזווית האחת כפול קוסינוס השנייה, ועוד קוסינוס הראשונה כפול סינוס השנייה. איך זה יבוא לידי ביטוי פה? יש לנו פה סינוס בטא, חלקי, אני מפרק את זה לפי הנוסחה הזו. רגע, אלפא, כן. אמרו לנו שאלפא 30, אז שתי אלפא זה 60. שתי אלפא זה 60. אני מפרק את זו לפי הנוסחה הזו. זו זווית אחת וזו זווית שנייה, לא להתבלבל בין האלפא בטא שלנו. זה האלפא בטא של הנוסחה, היא אומרת זווית אחת, זווית שנייה, בסדר? מפרקים, מה היא אומרת? תעשה סינוס של הזווית האחת, כפול קוסינוס הזווית השנייה. קוסינוס בטא, ועוד, אם יש ועוד ביניהם, אז יהיה ועוד. הפעם תעשה קוסינוס של הזווית הראשונה, קוסינוס 60, אתם רואים? קוסינוס של הזווית הראשונה, כפול סינוס הזווית השנייה, סינוס בטא. וזה שווה ל-2. אותה נוסחה דרך אגב, אם יש פה מינוס, אז פה יהיה מינוס. אותו דבר. בגלל זה אמרתי, זה נוסחאות אחיות. אוקיי. אלה מספרים, תלכו למחשבון, תעשו סינוס 60, זה שורש 3 חלקי 2, קוסינוס בטא. ועוד קוסינוס 60 זה חצי. סינוס בטא. מחשבון זה פשוט, שווה 2. נעשה כפל בהצלבה, זה 1 כפול סינוס בטא, זה סינוס בטא, שווה 2 כפול זה, אני ארשום את זה, 2 כפול שורש 3 חלקי 2 קוסינוס בטא, ועוד חצי סינוס בטא, 2 כפול זה. עכשיו נפתח סוגריים, תזכירו את הנוסחאות שבסוף לא צריך לדעת אותן בעל פה, צריך לדעת על קיומן. סינוס בטא שווה 2 כפול שורש 3, 2, 2 ו-2 מצמצמים, נשארנו עם שורש 3, קוסינוס בטא. ועוד 2 כפול חצי זה 1, אז החצי 1 סינוס בטא. סינוס בטא וסינוס בטא, אם נחסיר במשוואות זה נופל, ונשארנו 0 שווה שורש 3, קוסינוס בטא, נחלק בשורש 3, קוסינוס בטא שווה 0, תעשו שיפט קוסינוס במחשבון ונקבל שבטא שווה 90. אז ביקשו מאיתנו למצוא את בטא. עכשיו אני חושב שתכף יבוא איזה סעיף
נסמן BD שווה שניהם. BD שניהם, זה. הבא באמצעות M, את היקף המעגל החוסם את משולש BCD. את ההיקף של המעגל שחוסם את המשולש הזה, BCD. קודם כל תשאלו, רגע, מה זה, איך מחשבים היקף של מעגל, נכון? כולנו לומדים את זה באיכשהו, לא יודע אם לומדים, אבל כל כך מזכירים את זה בכיתה ח', אחר כך לא זוכרים. אז היקף של מעגל זה 2 פאי כפול הרדיוס. ואם אנחנו פה, אז כבר השטח זה פאי כפול רדיוס בריבוע. הם רוצים שנבטא את ההיקף, 2 ידוע, פאי זה מספר, כלומר צריך למצוא את הרדיוס של המעגל החוסם. את משולש BDC, כי עליו מדברים. אז משולש BDC, משפט הסינוסים, מה אומר משפט הסינוסים? אומר, צלע, שניהם, חלקי סינוס הזווית שמול, סינוס הזווית שמולה, שווה לפעמיים רדיוס המעגל החוסם את המשולש. עוד פעם, שניהם, צלע, חלקי, תכף נתייחס לזווית, סינוס הזווית שמול, שווה לפעמיים רדיוס המעגל החוסם. זה משפט הסינוסים. למה חיכיתי עם הזווית? בואו נראה, כי אנחנו יודעים אותה. 2 כפול אלפא זה 60, ועוד בטא, בטא זה 90, אז זה 150. 180 פחות 150 זה 30. אז עוד פעם, שניהם חלקי סינוס 30, שווה 2R. אתם רוצים כפל בהצלבה, נקרא לזה כפל בהצלבה. שניהם שווה 2R סינוס 30. 2 ו-2 מצטמצמים, M שווה סינוס 30, מחשבון, או איך שאתם יודעים, חצי, R. אנחנו רוצים לבטא את R, לא את M, אז נכפול כפול 2, וקיבלנו ש-R, רדיוס המעגל, זה פעמיים M. כאילו זה לא רדיוס, אבל הוא בגודל של רדיוס. וחוזרים לנוסחה, היקף המעגל שווה 2, כפול פאי, כפול הרדיוס, הרדיוס זה שני M, 2 כפול 2 זה 4, פאי, כפול M. זה היקף המעגל החוסם את משולש BDC. זהו, זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני אתן לכם, תעשו לייק לסרטון, תרשמו לערוץ, אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, תודה, ביי ולהתראות.